אתם ההורים של? ערן. החתן. החתן. איך זה התחיל ביניהם? איך זה התחיל מי ביניהם? התחיל עם מי? תמציא, במילא. אנחנו לא יכולים להמציא המצאה שאנחנו לא יודעים. תגיד בפייסבוק. לא יודע. אני לא יכול שזה לשקר. בפייסבוק, יכול להיות שכן בפייסבוק. הוא הפיל את הארנק והיא הרימה, היא איבדה את הפלאפון. יכול להיות שהוא הרים, והוא זכה. הוא הרים וזכה. נכון. יש פסוק שאומר שיסלק מביניכם קנאה, שנאה ותחרות. אבל המילה תחרות, אני רוצה שיהיה ביניהם תחרות של ותרנות. אין פסוק שאומר שלא יהיה משכנתה? יש גם זה, נגיעו לזה, כל דבר בעיתו. תהיה להם הכל טוב, והם זוג שמתאים, והם בסדר גמור. עכשיו בעזרת השם אני רוצה שיהיה להם תחרות בוותרנות. שיעשו תחרות מי יוותר אחד לשני. שיהיה להם הכל טוב. וגם אושר. אושר ובית. בשמחה. בית. וגם שלום. ושיחסו את האולם. וגם שלום כן. בית. מחודשת לי בשנה הזו כדת משה וישראל. האחות של? ערן. אתה גיסו. ערן. אל תהיה גיסי ועל ועל מה? אוקיי, לא חשוב. על מה? לא כזה, ועל מה? אתם האחיות ואתם תאומות. נכון. לשם. חדש. לפני כמה זמן אתם התחתנתם? 7 שנים. 7 שנים. ואת האמת, איזה חתונה הייתה הכי שווה? של ערן. איך מזהים אתכם? לפי הנקודת חן. לא, לפי הסנדוויץ'. יש אחת שאוכלת סנדוויץ' ואחת ש... לא אוכלת סנדוויץ'. הכי טובות של הכלה? כן! כמה היא התרגשה לפני האירוע? מאוד! עכשיו, איך זה התחיל ביניהם? מי התחיל עם מי? הוא איתה. והכי חשוב, איך הייתה מסיבת הרווקות? היא הלכה עד הסוף? עד הסוף! הוא היה שוטר או כבאי? שוטר! קוראים לי בשכונה סבתא מהצד של החתן. אני מצד של הכלה. של הכלה? כן? כן, זו הנכדה שלי. אוקיי. נצלם אותם רגע. עכשיו את האמת, מי לבושה הכי יקר? אני הכי לבושה הכי יקר. מזל טוב, הרבה בריאות, הרבה אושר, ותצליחו בחיים.
מזל טוב לערן ונטלי. עד 120. כשהתחתנת בחגים, יהיה לנו מי שיעזור בכלים. כלה ככה, היא ככה. תקשיב טוב, שליש מרוקאית, שליש תימניה ושליש עיראקית. והיא כועסת. היא לא יודעת הפעם למה, אבל... איך זה להיות אחרי החתונה כבר? אנחנו היו אחרי החתונה, אנחנו אחרי הצעה. עשינו הצעה מרגשת מאוד בירושלים. עוד לא... אתה אח של? נטלי. חדש, לשמה. גם עם ישראל. לא, אתם מחובקים כאילו אתם נשואים, אבל בסדר. הנה, הסתברת. אז אתה אח של? נטלי. הכלה. נכון. יפה. איך זה בתור... איך ערן בתור גיס? חבל על הזמן. לא, את האמת. חבל על הזמן. איזה קבוצה אתה אוהד בכדורגל? בית"ר ירושלים. והוא? הוא לא אוהד כדורגל, הוא לא אוהב כדורגל. שיהיה להם בהצלחה בזוגיות, בנישואים, באושר, בפרנסה. שיהיה להם ייתן להם כוח לחזק אחד את השני בטוב וברע. בשם המשפחה אני רוצה להגיד מזל טוב. בשם המשפחה אני רוצה להגיד מזל טוב לערן ונטלי. ואיזה כיף שמחר אני לא הולכת לבית ספר בגלל החתונה. מאוד. אני רוצה מזל טוב לחתן ולכלה. מזל טוב נטלי וערן. לא, בווייטנאמית. לא יודעת. תמציא, במילא לא. ממש, לא משנה. טופמן ידן. אני אתרגם. בואו לתאילנד, יש מחירים טובים בינואר, נכון? כן. מי לקח את כל היופי במשפחה? אני. מזל טוב לזוג המאושר, שיחיו באושר ואושר, שיקימו בית שמח. אתם מוזמנים לסניף החדש של פתח תקווה. בבקשה, וולקאם. שנה טובה. שנה טובה, שנה מתוקה. מתוקה, מוגות מדבש, תלאופן מגדל. הראשון לספטמבר, שנה חדשה, חודש חדש, והנה עוד זוג מאוהב. מאושר. איך זה התחיל ביניכם? אני אספר. ערן התערב. נשים זוכרות. לא. ערן התערב. לא נכון. ערן, רגע. הזמינו אותי לחבר הביתה, לשתות. אמרו לי יש מועדון אחר כך, אתה בחור זורם, וזה. בוא יש ידידה. בוא נצא לשתות. בוא נשמע את הגרסה שלה. אוקיי, אז ככה, אז באמת יצאנו, הלכנו לידיד משותף, ישבנו אצלו בבית. ערן החליט, בגלל שיש לו את העניין של השיער והתסרוקות והצבע, ערן רוצה לצבוע לנטלי את השיער לחום. ערן רוצה לעשות מהפך. מי התערבה עלייך איתי? ואז חברה שלי טובה שהייתה. אז בעצם הכל התחיל מהתערבות. מהתערבות, בדיוק. והצליחה ההתערבות. ומה אתם מאחלים באמת לעצמכם לשנה הבאה? אז אני אתחיל. אז אמרו לי לזכות בפיס, אמרתי להם אני זכיתי. זכיתי באישה טובה, אשת חיל, מי ימצא. וזה הזמן להגיד תודה לכל האורחים שהגיעו. אנחנו נתחיל באורן והכובע, שבא וכיבד אותי. אני אוהב אותו מאוד. אני אוהב את כל האורחים שהגיעו וכיבדו אותנו מרחוק מאוד. והכי חשוב, על מה אתם מהמרים שנה הבאה? בן או בת? תאומים. גם שלישיה, סבבה?